ספיק בנגב, 18 חשמל, מועדון ריחון, מועדון שבור מוטוס. מככבים, משפחת אסן, מאיר, איך הולך? אבו סיינה. אחדות בלד, יש לך? как дела? איך הולך? все בסדר? שרבותי, да? שלום, מה קורה? איך הולך? פיקס. מקס, האיש והאגדה, האיש והבורדה. בעזרתך האדיבה אני בכלל מציע. על העיני אחי, על העיני. יואו יואו. גיי קונגר. TNR. מה אני יכול להגיד? שאלתי מהספונסר. תודה להורים שלי, של יוני. מי הספונסר שלך? אני עצמי, אנוכי. לאשתי. אני מודה לאדם דרייק, לטי טסמן, לאשר פפללייב, שיהודי אלון. על העיני או על הרסי. יום אחד אנשים. ככה זה עובד. טקי, סוללות 9,000 C, 200 C. החבר'ה שלנו ממועדון הודיה, יואן הגדול, יואב הגדול, אורן. אדון. איך הולך? מת עליך. אבו סיינה. הופה, הופה. אתה מבין את האבסורד? שלום רבנו יואב, איך הולך? לבינתיים... כמה מילים. לבינתיים לא משהו. עד שחברנו כל הזמן רב עם המערכת. גם שם הוא עושה לכם את זה? לא ספר לי. מזכיר לי תחרויות קודמות. הוא לא אובייקטיבי. הוא לא אובייקטיבי. תשאל אותי, אני אגיד לך. לא שלי, כן, שלא יחשבו על זה שלי. מה זה סיים? רגע כפר, רגע. צלם תמונות, מה זה צלם? תעבור, איך הולך? וואלה תענוג. תלם את יחי עם הגופרו על הכובע. אין על היחי הזה, אין. יחי, שלא ירד לך על המשקפיים ושגיע אותך בתחרות. יואב, מה שלומך איש יקר? וואלה, לא יודע. מה קרה נשמה של אבז? הסרבו פה עשה איתותי. אתה רוצה סרבו סיני במצב של יפני? לא, תודה, יש פה סרבו חדש. אירו סטאר אחי, אתה עושה ימינה לא חוזר שמאלה. טוב, עם כל הסוללות כאן אפשר לשגר מסעית לחלל. זה רבנו, מורנו ורבנו, ערן קווה, עטרת ראשנו מבית אסוסייט רדי. מה שלומך? לא טוב. זה המסלול. הנה גורביץ' עושה חמסה שלא יהיה נגד עין הרע וזה. הנה השופטים עשינו את זה יותר פשוט, כל מועדון. לא מועדון, יש לך אנשים כמו שואלי וקליף שלא מתחרים בליגה ולא צריכים לספוג על עצמם את ה... לא, אבל כל מועדון